הסוס. כתבה ריקי זקן. הסוס דוהר דוהר. הסוס דוהר מהר. רץ עם הרוח. רץ הסוס, שמח. זנב הסוס ארוך ומסורק, וגופו חלק חלק. זנב הסוס קופץ, כשהסוס צוהל. הסוס דוהר דוהר, לאן הוא ממהר? אל סבא, לשדה הגזר. ובשדה הכתום זולל הסוס גזר ועוד גזר, בלי סוף. כי גזר אוהב הסוס מאוד, גזר כתום, גזר לסוס בכל חלום. וקש צהוב בערמות, והשמש נעימה. אני והסוס נתפס תנומה.